אנחנו מסיימים את אוהבת התוכחות. התוכחות לשון רבים. על שום מה, הסביר רבי חיים אפרים זייצ'יק. הכוונה אינה דווקא לתוכחה על חטא ועבירה, אלא התוכחה היא על עליות נוספות. אפשר לעלות עוד. שלא יעמוד מלכת. שלא יפסיק את התשוקה לעוד עליות והצלחות רוחניות, שישאף להגיע לשיאים חדשים, שיתפלל לנותן החוכמה ממעלה, כי יזכה לתופעות חדשות. על פי זה הסביר רבי חיים זייצ'יק את דברי הגמרא בבא מציעא למד א', הוכח תוכיח, אפילו תלמיד לרב. הוכח תוכיח זה אפילו תלמיד לרב. לכאורה, איך מותר ואיך מרשים לתלמיד פעולה נועזת כזו להוכיח לריבו, והכי יכולה לצאת מפעולה והנהגה כזו גם בהרשאת התורה תועלת כלשהי? אבל יש להבין זאת כך, כי התלמיד מחמת רוב חשקו לתורה להצלחה ולעלייה רוחנית, ומתוך אהבה וערכה לריבו, הוא מעורר את הרב שיפריש יותר זמן לטפל בו, שיאזור כוח למעלה מטבעו, וינצל יותר את סדר יומו, ויכפיל רצונו לחנך אותו בטרחה כפולה. והרי דווקא מתוך הערכת התלמיד לריבו, הוא מבקשו ומתחנן אליו שיעשה טובה זו עבורו. הרי זאת תוכחה שהיא גם מחמאה לרב, שגידל את התלמיד לדרגה כל כך מעולה עד שהוא בא לתבוע ממנו יותר השפעה ויותר השראה. והדרישה הזאת התקבל אצל הרב בנשיאת חן וכבוד. אז תוכחה זה לאו דווקא על עבירות, תוכחה זה גם דרישה לעלות במעלות, וגם תלמיד יכול לבקש את זה מריבו. הקשה רבי דוד פוברסקי, מדוע נקת התנה אוהב את התוכחות ולא מקבל את התוכחות? כלום תוכחה היא דבר האהוב על האדם? מי אוהב תוכחות? אוהב את התוכחות? אלא הדבר יובן על פי ביאור רבנו יונה בשערי תשובה שער ב' או ת' ב'. הפסוק, אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. זה פסוק במשלי ט"ו. ואלו דבריו שרבנו יונה, ראוי לשכון בין החכמים אחרי אשר יקשיב לתוכחתם, ואמרו ריבותינו זיכרונן וברכה בשמות רבה יתרו כפזן ט', נפל אדם מן הגג ונשברו איבריו. צריך רטייה ותחבושת על כל עבר מעבריו ועצם מעצמיו. והחוטא אשר חטא בכל עבריו ונחשב כאילו רבתה מכה בעבריו כולם מכף רגלו ועד קודקודו, שנאמר מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, והנה הקדוש ברוך הוא מרפא כל עבריו ברטייה אחת, והיא שמיעת האוזן, שנאמר, הטו אוזניכם הולכו אליי, שמעו ותחי נפשכם. על ידי שמיעת האוזן אדם מרפא את כל עבריו. אם אדם נופל ונחבט, צריך גבס פה, תחבושת פה, בכל מקום צריך לטפל. אבל אצל האדם אפילו מחטא בכל גופו, שמיעה אחת יכולה להחיות אותו לחלוטין, לרפא אותו לחלוטין. שמעו ותחי נפשכם. שמיעת האוזן אם כן, היא המכשיר שבו שומעים את התוכחה, שעל ידה מרפאים את כל חולי הנפשות. כיוון שתוכחה היא רפואה לכל חולאי הנפש, ממילא צריך וטבעי לקבל באהבה את התוכחות, ולהיות אוהב את התוכחות, כי זה הרפואה, זה מה שמרפא את האדם. אם יגידו לאדם שנפל, שצריך לתת לו ככה וניתוח ככה, ולעשות לו ככה וככה וככה וככה, הוא נכנס לייאוש, לא מספיק המכות, עוד הטיפול בתרופות כאלה ואחרות וניתוחים, אז לא נגמרו מנת וסעת הייסורים, אלא רק מתחילים עכשיו.
אבל אם אומרים לו, תשמע, אתה בולע כדור אחד ואתה מתרפא בכל, הוא לא ישמח. הוא ירוץ לשמוע איפה הכדור, איך מקבלים את הכדור, איך הוא מרפא את הכל. לכן אוהב את התוכחות. ורואים את זה בחוש ממשיך רבי דוד פוברסקי. כששומעים תוכחות, יש הרגשה של הקלה מסוימת על הלב. בדורות שעברו, היו המגידים נוסעים מעיירה לעיירה לומר תוכחה. ראו בחוש את המתיקות שיש בשמיעת תוכחה. ואיזו אהבה ומשיכה הייתה כלפי המגידים. והיו רצים לשמוע אותם. ובפרט, כשהמדובר היה במגיד המחונן בחושר הדיבור, ועל ידי זה היו מקבלים קצת יראה, כי בשעה שאדם שומע תוכחות ומפחד, ועל ידי זה הוא מקבל יראה. והיראה מרפאה אותו מכל מחלות הנפש. וזוהי המתיקות שהיה בזמן שמיעת התוכחות. רבי שלמה וולבה מתאר עד כמה דווקא מידת אוהבת התוכחות במשגיח ממיר, רבי רוחם לייבוביץ'. עכשיו תשמעו דבר מדהים. קשה להאמין שמישהו מאיתנו היה מחזיק מעמד במצב שהוא עמד. המשגיח רבי רוחם לייבוביץ' היה אוהב את התוכחות. אוהב את התוכחות. פעם ביקר אצל רבו הראשון, רבי נתן צבי פינקל בסלובודקה. והסבא דסלובודקה נכנס עמו בשיחה וטען נגדו כנראה על אופן הנהגתו את תלמידיו בדברים קשים כדורבנות במשך שעות ארוכות. אתם יודעים מה זה לשבת ולשמוע שעות קיתונות של דברים קשים כדורבנות על הנהגה או הנהגות כלפי תלמידיו? רבי ירוחם מאזין לכל הדברים ולא ישיב מאומה. רבי יחזקאל סרנה, ראש ישיבת חברון, שהיה אז עלם צעיר, היה נוכח בחלק מהשיחה. הוא היה בטוח כי אחרי שרבי ירוחם שמע טענות ותביעות קשות כאלה, יוקיר רגליו לאבא מבית הסבא מסלובודקה. להפתעתו, למחרת הופיע שוב. שוב התיישב עמו רבי נתן צבי, שיחה ממושכת. והפעם טען כנגדו טענות עוד יותר קשות ומקיפות. שוב הקשיב המשגיח בהתעניינות רבה. פה ושם בירר בדיוק מה הכוונה של הסבא, אך לא השיב מאומה על כל טענותיו. הפעם היה בטוח רבי יחזקאל סרנה, משוכנע שהמשגיח לא יבקר יותר את הסבא. הוא טען. למחרת הוא בא שוב. והפעם הסבא טען נגדו טענות חדשות וחמורות פי כמה. וכך היה במשך שבוע שלם. כל יום הוא נכנס, וכמו שאומרים נותן לו בראש. סיים רבי יחזקאל סרנה כשסיפר על זה, כי אז הוא הכיר את כוחות נפשו העצומים שרבי ירוחם יותר מכל מה שניתן להכיר בתוך ישיבתו, כי לא ראה מימיו אהבה כזאת של תוכחה וענוות חן כזאת בקבלת תוכחה. מה זה אוהב את התוכחות? וכדברים כאלה כתב מרן החזון איש, ואני נמצאתי הרבה עם הסבא זיכרונו לברכה מסלובודקה ועם הסבא זיכרונו לברכה ממיר, ותמיד הייתה שרויה בינינו אהבה בלי מצרים, והיו מסורים אליי בכל לב, ומעולם לא נמנעתי ביקורת בחריפות, והם התענגו על זה וגם אני מתענג עליהם. אתם שומעים? היום אנשים שומעים איזה הערה, זה כאן, והוא הולך, ולהתראות לא תראה אותו. זהו, מה פתאום פוגעים בו? מה פתאום? רבי יצחק קוטנר אומר, מחייב מיוחד
ישנו בקבלת דברי תורה מן הרב, קבלת תוכחה. זה מחייב, מחייב מיוחד. יש בקבלת דברי תורה מן הרב, זה קבלת תוכחה. ואם התלמיד מונע את עצמו מלקבל תוכחה מן הרב, הרי זה מפסיד ומשחית את דברי התורה שקיבל מריבו. והשחתה זו היא, היא האוסרת התלמיד לדור במקומו של הרב בדלו כיף לה. אם הוא לא נכפף לו ולא נשמע לו, אסור לו לדור בסביבתו. בלי נכונות לקבל את תוכחת הרב, יש חסרון בעצם השם תלמיד. זה לא תלמיד. וכך מתואר יחסו המיוחד של רבי יצחק קוטנר למעלת התוכחה. בשעה שאחד שמע ממנו דברי תביעה או טענה, הרגיש בה בשעה מחמאה, הרי סימן שמחשיבים אותו לתלמיד. זאת אומרת, אם אחד שומע דברי תביעה או טענה עליו, והוא מרגיש באותה שעה שזה מחמאה, זה סימן שמחשיבים אותו לתלמיד. אחרת מי יוכיח את מי שלא מקשיב? ובשעה שסתם אדם תמע על מכתב בין משפט אחד בלבד, כי אינני סולח לך, הרי התלמיד שקיבל את הנזיפה קיבל באותה שעה גם מחמאה גדולה, על שראוי הוא לדין וחשבון מדויק כזה, על דבר פרטי כזה, סימן שהוא מקורב. והיה נוהג לפי הכלל, שלפי קראת ערכך, הולם אותך דקדוק כחוט השערה. כמה שאדם הוא יותר עיקר ערך, אז מדקדקים להעיר לו אפילו כחוט השערה. אבל אם זה אדם גס, אדם שאין לו מידות טובות, אתה יכול להגיד לו איזה דקדוק קטן וקליל? אדם גס, זה לא משפיע עליו. אבל אדם שהוא רם הערך, אז אצלו להגיד לו אפילו ערה על חוט השערה, זה פשוט להביא אותו לשלמות. זה רק מראה שהם מדקדקים איתו בדברים קטנים, סימן שהוא נחשב וראוי. אבל הם לא מעירים לו בדברים כאלה, אומרים, אין עם מי לדבר, חבל על הזמן. זה סימן שהבן אדם בבעיה, אם לא מוכיחים אותו. והיה נוהג לפי הכלל, לפי קראת ערכך, הולם אותך דקדוק כחוט השערה. ולא עוד, אלא שדווקא באותו מכתב תוכחה נתקיים, באשר משפטו שם פעולו, מזכירו בתואר ושבח שלא היה רגיל לקרוא לו. זאת אומרת, אם הוא היה כותב לתלמיד איזה משהו, וכותב לו, אינני סולח לך, זה אחרי שהוא כתב עליו תוארים ושבחים, לפי ערכו באמת של התלמיד. באשר משפטו שם פעולו, ככה השם. השם גם במקום שהוא שופט את האדם ומעניש, אבל הוא גם משבח ומתחשב בכל מה שהאדם. לדוגמה, יוסף היה ראוי לעונש שירד למצרים, אבל הוא לא היה ראוי להריח ריח של נפט כל הדרך. אז השם זימן לו אורחה שהיא נוסעת עם בסמים. אז הוא מקבל עונש, מכרו אותו לעבד, והוא יורד למצרים בתור עבד, אבל עם ריח בסמים. באשר משפטו שם פעולו, גם מחשיבים אותו, הוא לא ראוי, לזה הוא לא ראוי. אז זאת אומרת, כך היה מתנהג גם כאן רבי יצחק קוטנר. גם אם הוא היה מעיר למישהו, אז הוא לא אומר שהוא גרוע ואין בו כלום, לא. אתה מצוין, אתה נפלא, אתה הכל, אבל בדבר זה אתה לא זה, ואני לא סולח לך. כן, מה הקשר? איי, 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 איי.
אני אתן דוגמה שהיא לא קשורה, אבל היא תסביר קצת את הדבר. היום עשינו סעודה לאלה שתרמו מטר רבוע. כל פעם אנחנו עושים סעודה ומזמינים סוג אחר של אנשים להכיר להם טובה. יש כאלה שנפגעים כאילו למה לא הזמינו אותם. הם בכלל לא מבררים למה הזמינו את אלה שהזמינו. זאת אומרת, כשהזמינו אותם הם לא שאלו למה לא הזמנתם גם את האחרים. אם הזמינו אותם זה בסדר. אם לא הזמינו אותם זה לא בסדר. אבל תבדוק. פעם הזמינו בגלל שהתנדבו לעבודה. עכשיו הזמינו בגלל מטר. פעם הבאה משכן הכיסא. כל פעם מסיבה אחרת. אבל בן אדם רואה רק לא הזמינו אותי. אתה אדם חשוב, אתה נפלא, אבל יש תור. אהו בתור הזה, אי אפשר להזמין את כולם. מה, יכולים להכניס פה 5,000 איש שמגיע עליהם כל מיני דברים? איך אפשר? אז מחלקים את זה לפי מה שאפשר, ויש חשבון. אבל בן אדם צריך לברר. לא לחשוד, לא לחשוב, לא... תברר. אפילו מעלה לך איזה ספק, תברר. החשבה היא החשבה. אבל בן אדם צריך לדעת לברר, לברר, לברר. זה לא אומר שאם לא נתנו לך עכשיו הזמנה, אז אתה כאילו לא נחשב או שכחו אותך, או שחושבים שאתה לא... מה פתאום? מה פתאום? ערכך נחשב, ומי שאתה זה אתה, ואף אחד לא מוזיל בערכך. אבל מה לעשות? שאי אפשר להביא את כולם בבת אחד, ויהיה סדר בחשבון. אז הוא חושב ששפטו אותו. לא, לא שפטו אותו. אחד שלח היום אס-אמס לשלום. כתב לו, מה, את הוותיקים כבר לא מזמינים? תשאל על מה, מו, מי? שום דבר, לא שואלים, לא כלום. איי, איי, אני אומר את זה דווקא בהיפוך, כן? לא על תוכחה. על טענה. מכל מקום, באשר משפטו שם פעולו, אדם צריך לדעת, גם אם העירו לו הערה, זה לא אומר שבגלל ההערה הוא לא נחשב לכלום. מה פתאום? מה פתאום? כל מה שאתה עושה וכל מה שזה, הערכה נשארת בעינה והכל, אבל על דבר מסוים אין מה לעשות. נגיד נפל עכשיו חליל הסידור, ואומרים מישהו תרים, אז מה הוא צריך לעלב שאמרו לו תרים? מה? זה אומר שהוא לא למדן והוא לא יודע כלום ולא שום דבר, פתאום בגלל שאמרו לו תרים. הוא יכול להגיד טענה, למה אמרת לי תרים? למה לא אמרת לא תרים? למה אמרת את זה בצליל כזה תרים? למה לא אמרת תרים? איה. נפש האדם לא כל כך פשוטה, לא כל כך פשוטה. אבל אדם צריך לחשל את עצמו, להתחסן, לדעת, לקבל גם תוכחת, תוכחת, תוכחת. לא אוהבים, נכון שיסבלו. אמרנו שהתוכחת מרפאת את האדם. אם זה מרפא את נפשו של האדם, הוא צריך לשמוח, לקפוץ על זה. מי יכול לרפא אותי? אם אדם היה יכול לקחת רופא צמוד לידו, רופא צמוד, ללא תשלום, ללא תשלום, תרופות עליו, תרופות עליו, על הרופא. לא היה מסכים שיהיה לו רופא צמוד? כל פעם שיש לו איזה משהו קטן תיק, הוא ישר שולף לו תרופה, לא טוב. אז אם יש לך מוכיח לידך שכל טעות שאתה עושה תיק, הוא מעיר לך, מרפא אותך מיד, זה לא טוב? יש דבר כזה יותר טוב? רופא פרטי? כתוב שרוב העולם הם חולי נפשות. אומר הרמב״ם, פרק שני בלכות דעות, שרוב העולם הם חולי נפשות. אומרים לרע טוב, לטוב רע, שמים אור לחושך, חושך לאור, מחליפים הכל. וכמו שיש חולי הגופות, שאוכלים סיד וכל מיני דברים רעים, אז יש גם אנשים שהם חולים ובוחרים במידות הרעות, בכל מיני דברים רעים. נו, מה הרפואה של אלה האנשים? אתם יודעים מה הרפואה? שילכו אצל החכם, והחכם יתקן להם את המידות. איך הוא יתקן? הוא יגיד להם מה לא טוב. אז איך מתקנים חולי נפשות? על ידי תיקון המידות. מי מתקן? מי שמוכיח אותם?
היום קיבלתי אס-אמס מאישה. אני אולי כן, הנה. בבקשה. אס-אמס. הרב שלום. אני לא אומר מי הכותבת, כמובן. רציתי לשאול אותך. בגלל שבעלי בא מבית שכביכול היה בשפע, ואנחנו חיינו בעוני. אני לבד עובדת. בעלי לא מעריך כלום. בזמן האחרון השלום בית רעוע למדי. כל פעם שאני שואלת לשלומו, מתקשרת, הוא אומר שהוא מיואש, נמאס לו. אבל גם לי נמאס. הרב, מה עושים? אני מתחזקת באמונה, ברוך השם, כל יום שומעת הרצאות שלך. אבל חוסר הערכה מצידו והזלזול פוגע. מה אפשר לעשות, הרב? אתה יכול לברך אותנו? אני עובדת בקושי בעבודה, מחזיקה מעמד בחסדי השם. גם כשאני באה לביתי, אין לי חשק בכלל לבוא. האם תוכל לדבר איתו, לחזק אותו? הרב, אני מרגישה שגם הניסויים שלנו זה בנס עצום. אישה אחרת מזמן הייתה קמה והולכת. אני פשוט יודעת שהקדוש ברוך הוא נתן לי בעל כזה וניסיונות כאלה. כתבתי לה שלחילית מספרו. שלחה לי. כותבת הרב, הוא רב איתי עכשיו, מאוד קשה לי. מאוד קשה לי. אין יום שאני לא בוכה. תמיד זה בגלל הפרנסה, ושאני אשמה שאנחנו ככה. אני שואל אותה. לדבר עמו עכשיו או מחר שיהיה רגוע? היא עונה לי. אני מעדיפה עכשיו. קשה לי איתו מאוד. אשמח מאוד, הרב. צלצלתי. שלום. מה נשמע? מה שלומך? מי זה? אמרתי לו, אמנון יצחק. הרב, מה שלומך? וזה. אמרתי לו, הבנתי שיש בעיות בינך לבין אשתך. בנוגע לפרנסה, אומר לי, כן. אמרתי לו, מה אתה עושה כל יום? אומר, אני לומד. כמה אתה לומד? הוא אומר, מהבוקר עד 8-9 בערב. אמרתי, יפה. ואשתך עובדת? אומר, כן. והיא מביאה פרנסה לבד? כן. אז מה אתה רוצה ממנה? מה אתה רוצה? שאין מספיק פרנסה? מה היא אשמה? היא עושה את כל מה שהיא יכולה, מטפלת בילדים, עושה כביסות. מנקה, מבשלת, עושה הכל. למה אתה צועק עליה? למה אתה רב איתה? מי התחייב בכתובה שהוא יפרנס ויזון ויחלקל והכל? אתה. והיא מוכנה לעשות את זה רק בשביל שתלמד תורה. אז למה אתה פוגע בה? איך אתה רוצה שתהיה פרנסה? הרי הונעתה מצויה, דמעתה על חייה, וזה מונע את הפרנסה. מה שאתה מצער אותה, זה מונע את הפרנסה. גם אם מגיע לכם, לא יגיע לכם. והשכינה מסתלקת במקום כזה. למה אתה עושה לה כזה דבר? הרב, מה שאתה אומר אני עושה. אני אומר, אני מבקש ממך שתפייס אותה עכשיו, ואני רוצה שתשלח לי אס-אמס שנגמר. אתה לא טוען עליה שום טענות. ואתה רק מכבד אותה על כל מה שהיא עושה. בסדר, הרב. קיבלתי אחר כך אס-אמס. הרב, עזרת לי מאוד, השם ישמור אותך, השם יהיה בעזרתך תמיד וישמורך, אתה עזרת לי מאוד, וברוך השם התפייסנו. תורה רבה רבה. חנג'ורי. תוכחת הוא קיבל, אם הוא לא היה מקבל את התוכחת, מה פתאום, הוא הקשיב, הקשיב, כל מה שאמרתי לו הקשיב, הוא לא ענה כלום, אמר, מה שאתה אומר אני עושה. זהו, הרוויח או לא הרוויח? עכשיו יחיו בשלום, יהיה פרנסה, ברכתי אותם שלום בית ולפרנסה, ושלום על ישראל, נגמר הכל. אבל אם הוא היה עקשן, בעל גאווה, ולא מקשיב, לא, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יודע מי היא, אתה לא יודע מה קרה, אתה, זה לא התחיל היום, זה התחיל פעם, זה היה ככה. אדם לא יתקן את עצמו על שום דבר, מחפש להצדיק את עצמו, יסבול כל חייו. מקבל תוכחת מרוויח. מרוויח. אמרתי כבר בכמה הרצאות, מי שיודע להפסיד הוא המנצח. אדם צריך לדעת להפסיד. מי שמפסיד הוא המנצח. לא תמיד מי שמנצח הוא המנצח. לפעמים המנצח
הוא המפסיד. שס חשבו שניצחו, הפסידו. והמפסיד ניצח. זאת אומרת, צריכים לדעת, לא תמיד לרדוף בכוח אחרי ניצחונות. ניצחונות בכוח זה לא ניצחונות. אם השם ממציא לך ניצחון, בסדר, אם השם החליט שיהיה ניצחון, ניצחון. אבל אדם לא צריך להילחם. שחוש שיש בורא לעולם בשמיים שהוא מסתכל ורואה את הטריקים והשטיקים והקומבינות והכל. שחו, כאילו אין אלוקים, אין אלוקים. אפשר להסתדר בלי, אפשר לעבור על התורה, אפשר לעשות, אין דבר כזה, אין דבר כזה. אלוקים חיים רואה ומסתכל ומשלם מידה כנגד מידה. לעולם לא יברח אדם מידה כנגד מידה. אז זאת אומרת, אם היו יודעים רק פסוק אחד, שהאלוקים מבקש את נרדף, לא היו רודפים אחריי. כי היו מבינים שאני אנצח אותם בסופו של דבר, כי השם בצד שלי. האלוהים יבקש את נרדף. אפילו אם הנרדף הוא רשע, והרודף צדיק, האלוהים יבקש את נרדף. האלוקים נמצא תמיד בצד של הנרדף. לכן לא החזרתי להם, כדי להישאר נרדף. אז השם בצד שלי. הבנתם? אבל זה מי שיודע פסוקים. מי שלא יודע פסוקים, אז הוא מסתבך. מכל מקום, בנוסף על כך, נסתרת הייתה האהבה מתחת לתוכחת המגולה. מכל מקום, תקשיבו, בנוסף על כך, נסתרת הייתה האהבה מתחת לתוכחת המגולה. לא תמיד כשמוכחים בן אדם זה כאילו שנאה, חלילה. האהבה גורמת, האכפתיות, רוצים תקן את הבן אדם שיהיה לו טוב, שיהיה לו שם טוב, שלא יבוא מישהו אחר ויגיד עליו דברים לא טובים. אז כשמקדימים להגיד לך תוכחת, זה לטובתך. הוא כבר כתב באיגרת אחת משנות בחרותו, כל אוהב פוצע, כל דובר אמת מתאכזר, כל דובר אמת באהבה פוצע באכזריות. אם התוכחה פצעה, מכל מקום מלב אוהב ודואג יצא. ואף על פי שהיא פרודה באהבה, מכל מקום סוף סוף אי אפשר לה לתוכחה מבלי לבוש של דינים. ולכך מעודי אני מרגיש קושי בשימת דברי תוכחה בכתב. כל כתב יש לו בחינה של למען יעמדון ימים רבים. וישנם דברים שהעמידה לימים רבים קשה היא להם. כמו כן היה נמנעם להזכיר דברי תוכחה ביום השבת, משום שאין דין בשבת. אז זאת אומרת, אם כבר כותבים למישהו במכתב דברי תוכחה, כיוון שזה עומד לימים רבים, זה קשה, לא כל אחד יכול לעשות דבר כזה. אבל אם זה אמירה בעל פה, אז כאילו גמר את הדיבור, זה כאילו נמחק, איננו לא קיים. זה לא קיים, אי אפשר לראות את זה בכתב. אבל אם זה נכתב, אז זה קשה ביותר. ואם זה מצולם, יא בביי. אז זה עוד יותר גרוע. אבל הפוך, כשזה מצולם זה רק מראה כמה אוהבים את אלה שמזכירים את שמם. נגיד עוזיאל, מיכאל, רוני, ניסים, כשמזכירים את השמות שלהם, סימן שמחשיבים אותם. אחרת אם בן אדם נגיד נרדם, מה יש להעיר אותו? מה קרה? מה יש בייביסיטר פה? רוצה לישון, שישן. אבל אם מעירים אותו, רוצים שהוא יחיה, שישמע, שיזכה. כשישנים לא מקבלים שכר, רק האישה. כשאתה ישן פה, האישה מקבלת שכר. אבל הבעל לא מקבל. אבל אם הבעל עיר, גם הוא וגם אשתו מקבלים. שלום רב לא אוהבי תורתך, ואין למה מכשול נאמר על הנשים. למה? יש להם שלום רב. אין להם ביטול תורה. הם לא חייבות בלימוד תורה כמונו.
לכן שלום רב לאוהבי תורתך, היא שלחה את הבעל ללמוד תורה בלילה, משמר, ותראה עליו. אז זה שלום רב לאוהבי תורתך, היא אוהבת תורה, ואין למה מכשול של ביטול תורה. היא לא ישנה בזמן הלימוד. אתה אולי כן, אבל היא לא. והיא תקבל שכר מלא. היא תקבל שכר מלא. אבל חבל שאדם לא... אז לכן מעירים אותו מדי פעם, נותנים לו תזכורת, חיית המתים. אם כן, רבוי סי, לאהוב את התוכחות זה דבר גדול מאוד, ומי שזוכה שתהיה לו אוזן קשבת להקשיב לתוכחות. אתם יודעים, אני פעם אמרתי שעד אותו זמן שדיברתי, אמרתי שמעולם לא ביקש ממני אדם ברכה לחוכמה. ביקשו ממני ברכות לכל מיני סוגי דברים. אבל חוכמה אף אחד לא ביקש. אפילו ששלמה המלך ביקש חוכמה, וכולם יודעים שהוא ביקש חוכמה, אף אחד לא רוצה להיות שלמה המלך. אף אחד לא מבקש חוכמה. הם מבינים שהסתדרו גם בלי חוכמה. יש עוד דבר שלא ביקשו ממני אף פעם. אף אחד לא בא אליי וביקש ממני, תוכיח אותי. תגיד לי מה אני לא בסדר. אני מבקש ממך שכל פעם שתראה משהו לא בסדר, תוכיח, תעיר לי, תזהיר אותי, תזכיר לי. אף אחד. זה מראה שלא אוהבים את התוכחות. אם בן אדם אוהב את התוכחות, כשאדם מתלבש, לא מספיק לו המראה. הוא גם שואל את החבר, איך אני? זה בסדר? יושב טוב? נראה טוב? כן? לא, זה, מאחור הכל בסדר? אישה? גם כן. איך אני נראית? איך אני זה? איך אני? איך אני? איך אני? זהו, היא רוצה ביקורת. ביקורת. מבקשת ביקורת. למה היא מבקשת ביקורת? היא רוצה להיראות טוב ונאה. אז למה ברוחניות לא? כי הסתרה אחרה, הוא רוצה שילכו כמו שהוא אוהב, שאדם יחשיב את החיצוניות, שאדם יטפל כדי שיוכל להאשים אותו אחר כך. לחיצוניות דאגת, לפנימיות לא דאגת. בוא תראה כמה הסתובבת מסביב למראה, תראה כמה פעמים. תראה כמה פעמים בדקת את הבגד, כמה הסתובבת ככה ועשית ככה ועשית ככה. נו, ולמה לעניין המידות שלך לא דאגת? אז לכן, כל בן אדם, לא צריך אותי בשביל זה, כן? כל בן אדם יכול להגיד לחברות, תקשיב, אתה חבר אמיתי שלי, אם אתה רואה בי משהו לא טוב, תעיר לי. תעיר לי. אם אני לא שם לב, אם אני שוכח, אם אני זה, תעיר לי. תזכיר לי. זה נקרא חברים אוהבים. אחד דואג לשני ברוחניות. ברוחניות. וזה נקרא אוהב את התוכחות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נוסע הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי כל התורה ומצוות.